ברוך שוב, יושב ראש ארגון הפרטיזנים ולוחמי המחתרות והגטאות, יליד וילנה, איבד את כל משפחתו בשואה. כפרטיזן לשעבר, עושה כיום רבות כדי להנציח את מאבק הפרטיזנים בנאצים. אנחנו עלינו לארץ באוניית מעפילים. באונייה הזאת במקרה הייתה גם אשתי. אני ראיתי אותה, הכרתי אותה, אבל לא התקשר בינינו שום דבר. הלכתי פעם על שפת הים, ראיתי אותה, נזכרתי בה. התחלנו לדבר והתיידדנו. היא הלכה לחיל אוויר, גם כן הייתה חיילת בחיל אוויר, אני הייתי בחיל אוויר. אז התחיל הרומן, ונגמר בחתימה. אנחנו רמת גנים. ותיקים מאוד. גרתם הרבה שנים ברמת גן? 30 וכמה שנים. התחתנו ושכרנו חדר על גג ברחוב המעגל מאחורי העירייה. עם עוד איזה משפחה, גם הם גרו, לא על אותו הגג, אבל באיזה חדרון אחר, עם בשימוש משותף באמצע הגג ועם מקלחת משותפת באמצע הגג. בנית משפחה? כן, שני ילדים היו טייסים, טייסי קרב בחיל האוויר. שניהם עברו מלחמות ישראל, והיום הם קברניטים בעולם. עבדתי בבניין, עסקתי בערב, למדתי, היה פה בית ספר גבוה טכני, בית ספר עם מהנדסים בערבים, ולמדתי בו שנתיים עד שלוש, עד מלחמת השחרור. ואז הוקם חיל אוויר. והייתי מוכר להם, אז קראו לי לחיל אוויר. האם סיפרת להם מה שעבר עליך? בדרך כלל נמנעתי. הפגישה הראשונה עם הנוער הישראלי היה מאכזב. הם היו כל כך עסוקים עם עצמם ועם הגאווה של הפלמ"ח וזה שלא רצו לשמוע שום דבר אחר. אני סיפרתי, אז אמרו, מה, ווס פרטיזן? קרה בלאג, אתה יודע, ביידיש ווס פרטיזן. מה? במקום להילחם על המעמד שלנו ועל הכבוד, התחלנו להסתיר אותם. והפסקנו לספר. ברוך התפתח בתחום המקצועי, ואחרי שהשתחרר מהצבא, עשה קריירה באל-על כמהנדס טייס ראשי. 1994-5 הוצאתי ספר על קורות חיי. את הספר הזה החלטתי לתת לחברים מאל-על, חברים טובים שחייתי איתם 30 שנה. היה מקרה, סיפרתי את זה לי עם חבר, שהוא אומר לי, אני טס איתך 30 שנה, ועכשיו אתה צריך לספר לי שבאת מהגולה והיית פרטיזן, למה לא סיפרת כל הזמן? אמרתי לו שלא רציתי שירחמו עליו. ורק כאשר קבעתי עם הטיסה ועם חיל האוויר, התחלתי לחשוב על העבר יותר ויותר, והחלטתי שאני מוכרח, שאסור להשכיח את הדבר. הייתי כל השנים בארגון הפרטיזנים, נסתי להיות פעיל, ועכשיו אני יושב ראש של הארגון. משפחתו של ברוך הייתה משפחה עמידה שמנתה 4 ילדים. אביו, יוסף חיים, עסק במסחר, וכשווילנה נכבשה על ידי הנאצים, התהפך עליהם עולמם. 1941, ב-9 לספטמבר, הכניסו את היהודים לגטאות. מיוני ועד ספטמבר רצחו בווילנה כ-30,000 יהודים. כך שכשהיה הנקודה להיכנס לגטאות, כבר נשארו מהקהל הגדול הזה של 50,000 עד 60,000 יהודים, נשארו רק 30,000. איך לבסוף סחבתם את כל הדברים האלה? אז זהו, אז אבא המציא פטנט. הוא באיזשהו מקום לקח לוח גדול והוא קשר חבלים לדלת, ואנחנו היינו צריכים, שני הילדים, לדחוף את זה, והוא היה קשור עם חבל כמו סוס
לסחוב את זה קדימה. היה יום יפה, עמדו משני הצדדים על המדריכות גויים, חלק צחק, עמדו שם גם שקוצים שהכרתי, והם אתמול היו איתי בבית ספר, יחד למדנו, והיום הם עמדו וצחקו. מה עבר לך בראש באותו זמן? בושה. בושה, כעס נוראי. ואבא הגיב משהו? חילק איתך רגשות? אמא? לא, לא, שום דבר. המשורר אברהם סוצקובר, זיכרונו לברכה, היה גם הוא בשיירת היהודים לגטו, והוא ביטא את החוויה המחרידה בשירו המורה מירה. עם טלאי עלי בגד בלוי בקרוע, גורשנו לגטו, המון עם ינוע, בתים מביטים בעינם הנבהלת, דומם, במאובן, הגזירה מתקבלת. בשלב מסוים הגרמנים הוציאו פקודה שהם רוצים בגטו רק 20,000 אנשים ולא יותר. משפחה של 4 איש הייתה לגלית בתור הגטו, עם הגבר האישה עבדו. אז הייתה בעיה במשפחות עם איך למי לתת את החיים ולמי לתת את המוות. אחותי ואני הוברחו מהגטו. הוברחו, זאת אומרת, ההורים דאגו שאנחנו נגיע לעיירה רחוקה ב-180 קילומטר מהגטו. ומצאתי עבודה במוסך גרמני, ואחותי עבדה אצל הגרמנים בתור מנקה רצפות. ב-11 במרץ באו הגרמנים והורו לכל היהודים לרדת מהבתים ולהתאסף בכיכר העיר. אני החלטתי שאני לא הולך. כשיצאנו מווילנה כבר שמענו שמועות על הרציחות בפולארו. לא ידענו בדיוק, אבל כבר היו שמועות, כי פה ושם מישהו ברח, היה פצוע ונפל יחד עם אחרים לבור המוות, ואחר כך בלילה הוא הצליח לצאת מתחת לגוויות. כך שהיו פה ושם היו סיפורים כאלו, והסתרתי את עצמי בתוך המסך שעבדתי, כי שם בעצם לא ידעו מי אני. מהרגע הראשון שבאתי לעיירה, החלטתי שאני לא לובש את הסימנים, את היה שם המטבן. היהודים עמדו בתור למטבן, קיבלו, כל אחד קיבל כדור, שרפו את המטבן, ואת העיירה הייתה שחורה ורוח ריח של שרוף, של בשר שרוף, שלא ירד ממנו כמה ימים טובים. אחותי נרצחה באותו היום. באותו היום. אז רצחו 840 יהודים. אומרים שהיהודים הלכו לצלול לטבח. זה לא נכון. חצי שנה הראשונה של המלחמה נפלו בשבי קרוב ל5 מיליון חיילים וקצינים רוסיים. לא רחוק מהעיר היה מחנה כזה, מחנה שבויים. פחות או יותר 3,000 שבויים היו שם. הייתה שם מגיפת טיפוס, קודם כל, נתחיל מזה. מגיפת טיפוס האלו, הגרמנים נורא פחדו. הודיעו להם בערב שהם האוויריות ויש מחלת טיפוס, ויש, זה לא מקום טוב, אז הם מעבירים אותם לכל מיני מקומות אחרים, שיהיו שם כבר איזה מבנים בחורף, והחולים יעברו לבתי חולים. חילקו להם אוכל טוב ונתנו להם וודקה. פה ממש חגיגה. והרוסים ידעו או לא ידעו, ישבו ושרו, אכלו ושתו. ובבוקר רצחו את כולם. ואתה שואל, איך זה ייתכן שהם הלכו כצאן לטבח? 3,000 אנשים צעירים, בלי ילדים, בלי זה, נכון, אומללים, אבל איך זה? לא ראיתם את הנולד, לא חשבתם שזה, למה לא התפרצתם? התחילו העיריות, 3,000 איש, תתפרצו על ה... זה אז 2,000 ימותו.
2,500. על 500 איש אולי יברחו. לא היה שום בריחה. כנראה כל אחד חושב ומקווה שהוא לא ייפגע. נשארו איזה 200 יהודים, ועוד אולי 100 כמוני, שהסתתרו בכל מיני מקומות אצלו, ועשו גטו. ובגטו הזה אנחנו היינו יוצאים כל בוקר לאותו הכיכר, היו סופרים אותנו אחד אחד, והולכים לעבודה. פעם אחת גרמני החליט שהוא צריך להרוג אותי. משהו לא הייתי בסדר, שלא סחפתי את האבן הנכונה או שלא, העיקר הגרמני החליט שהוא צריך להרוג אותי. ולהראות לי, זאת אומרת, לעשות ממני דוגמה. אז הוא נתן לי מדר, אמר לי, תחפור. מה לחפור? הוא אומר, זה יהיה הקבר שלך. ואמרתי לעצמי, טוב, גמרנו. בסוף הוא אמר, טוב, תלך לגטו בחזרה. אני מוכרח הייתי לצאת משם. הייתה קבוצה של צעירים, בין ה-300 איש, 270, אני לא יודע, שהחליטו להתארגן ולצאת ליערות. ובשביל זה צריך היה נשק. בשביל נשק צריך כסף. והיה נשק, הרבה נשק בסביבה. רק צריך היה להגיע למקום הנכון ולשלם. והחבר'ה התארגנו, ואני כמובן בפנים, כבר הייתי בן 18, אז התחלנו לדאוג לנשק. מאין לקחתם כסף? גנבו, לקחו מההורים, לא הוציאו פרוטה, הגרמנים נתנו כמה גרושים, הכל הלך לקופה אחת. אנשים היו, חלק מהם ידעו, חלק מהם היו, נשארו לבד, ידעו איפה שההורים שנרצחו, החזיקו כסף. כל אחד הלא החזיק באיזשהו בו משהו, כן, העשיר יותר, החזיק יותר, ואט לאט זה התאסף. לא היה הרבה, אבל קנינו איזה כמה רובים וכמה אקדחים. אבל אז באה המהלומה ממקום אחר. אי אפשר לשמור על זה בשתיקה. כל אחד, בודדים כמוני לא היו הרבה. לא נשמע בסוד. והאוכלוסייה המקומית, היהודים, שידעו שאם היהודים האלו, אם אנחנו נצא ליערות, הם יושמדו, כי זה מה שאמרו הגרמנים, זה מה שהולכים לעשות, התחילו לדבר על נפשם של החבורה הזאת. אל תצאו, אל תשאירו אותנו לבד, אתם תנצלו על חשבוננו אותנו מחרי הערות. זה נכון היה, הכל זה נכון. וזה השפיע, וזה השפיע עד כדי כך, שהחבר'ה בסוף באו ואמרו, אנחנו מבטרים על היציאה. לאחד הימים, אני במסך, נכנס חייל גרמני וצועק, מי זה ברוך שוב? אז הוא אומר, יש לי מכתב מאמא שלך. אז אני אומר, אני לא ידעתי אם הם בחיים בכלל. אבל אני פתחתי את המכתב, ואז אמא כותבת, תבוא אלינו, אצלנו שקט בגטו עכשיו, תקופת שקט. כתבתי לה שאני לא יכול לצאת, מכיוון שכל בוקר סופרים אותנו, ואם אני אברח, אז יהרגו אחרים, וזה אני לא מוכן. שלחה לי כסף, ואמרה, תנסה להסתדר עם הגרמנים. ואז באתי לראש הוועד שם, ראש הקהילה היה, דווקא עבדתי ביחד במסעד. אמרתי לו, תשמע, יש לי קשר עם אמא שלי, היא שלחה לי כסף, אני לא יודע אם זה יספיק, אבל אני מבקש, תלך לי, תמצא את זה, אתה בקשרים עם ראש הגסטאפו שם, זה שצריך לספור כל בוקר. ותקנה אותי,
זאת אומרת, תשלם לו על מנת שהוא יסגור את העיניים וייתן לי לצאת מזה, בלי לפגוע באף אחד. כעבור כמה זמן הוא בא בחזרה ואומר, הוא מסכים לגוי, הוא רוצה בשביל זה מיל מינק לאשתו. לך תחפש מיל מינק בעיירה, שכל רצחו את היהודים, אבל תדעת מה, מצאו מיל מינק. איזו אישה אחת שהתשארה בחיים, הסתירה אותו אצל גוי, הייתה עשירות בעיירה, סיפור שלם. והיא רצתה סכום כסף מסוים בשביל המיון, וזה לא הספיק מה שהאימא שלך. אז אמרתי לו, תשמע, זה לא יהיה טוב לזה עם כולם. בסך הכל אני ילד בן 18, אני אומר, זה לא יהיה טוב אם אני אברח. אז אתה מוכרח לארגן, או של לשכנע את האישה, או לארגן עוד קצת עד שיתמלא הסכום. וכך הוא עשה. הוא בא ואמר, אתה משוחרר. ואני התיישבתי על יד הנהג, ונסענו כל הדרך לווילנה. הביא אותו עד שערי הגטו בלילה, ואני נכנסתי בין גדרי התיל שם, איכשהו נכנסתי וזהו. ואז הייתי מבין, אין לי ניירות, אני לא לגלי בגטו. גם את זה פתר. מצאתי עבודה בתוך הגטו, ויחד עם חבר שלי, והתחלנו לעשות תוכנית איך להשיג נשק. וככה עוד פעם גנבנו, סחבנו, ושרצנו. ועשינו ביזנס, הצלחנו להשיג כספים. ורכשנו שני אקדחים. הייתה בווילנה מחתרת גדולה בגטו. מחתרת הייתה להילחם בתוך הגטו. זאת אומרת, להילחם וליפול בתוך הגטו. תנועות נוער היו גם שם. היו תנועות נוער, רק תנועות נוער. פחדו מכל אחד זר, חוץ מתנועות נוער שסמכו אחד לשני. גטו יחיד בעולם שכולם עבדו יחד. בקיץ 43 הייתה הלשנה, והגרמנים היו להם כל השמות של הוועד המנהל, וראו שזה יהודי, אז הודיעו, דרשו מהיודנראט בגטו למסור אותו. יודנראט דורש שוויטנברג יסגיר את עצמו, המחתרת אומרת שתילחם נגד זה, והיהודים, העמך בתוך הגטו, רוצים לחיות. החליטו לבקש או ללחוץ על ויטנברג שהוא יסגיר את עצמו, אחרת הגטו ילך לעבוד. ויטנברג מסר את עצמו ולקחו אותו לבית סוהר, לגסטאפו בעיר. היה לו ציינקל, זאת אומרת, שם מוות, והוא לקח את הכדור בערב ואיבד את עצמו לתחת. הניסיון הזה עם ויטנברג שכנע את כולם שלא יוכלו למשוך איתם את אנשי הגטו. אנשים רוצים לחיות עד השנייה האחרונה, מקווים שישארו בחיים. ואז הוחלט לצאת ליערות, ואני יצאתי באחד הקבוצות הראשונות ליערודניקי. היות ולאקדח שלי לא היו מספיק כדורים, ותשתמי לשמוע שבגטו היה שוק שחור של נשק. אז אבא שלי, שידע את הדבר הזה, הלך לקנות כדורים נוספים לאקדח שלי, וקנה, ונתן לי עוד כדורים. למרות שידעו שאם לא ימצאו אותך עם המשפחה, בעצם הם מסתכנים. מסתכנים, אבל הזמנים ההם היו כל כך קשים כבר, שאף אחד כבר לא חשב אם ימצאו או לא ימצאו. היה טוב ובבור. לא היה לנו לא ניסיון ולא שום דבר, לא ידענו על הבית מחיי יער. היו המון מקומות שרגל של בן אדם לא דרכה בה. שמה הם אימנו אתכם? אנחנו אימנו אחד את השני. קודם כל להשיג אוכל
בשביל האנשים. זו הייתה עבודה גדולה. זה צריך היה ללכת לכפרים, לפעמים עוינים, בלילה, להוציא את הכפריים מהבתים, ולקחת בכל בית אוכל. לא התנגדו? ועוד איך? אז מה עשיתם? ימנו עם נשק. והם לא רצו לגרמנים להלשין? ועוד איך? הם היו מסכנים מאוד הגויים. עכשיו, אנחנו היינו בלילה באים, והגרמנים ביום. למשל, ידענו שאצל העיקרים ישנם נשק. ידענו, ואז היינו באים לעיקר הזה עם ידע, ואומרים, יש לך שני ערבים. וזה הגיע בהתחלה בטוב, אחר כך במכות, ואחר כך ביומי הוצאה להורג, ולפעמים, לעתים רחוקות מאוד, גם הוצאה להורג. אני אישית עזבתי את הפלוגות היהודיות ועברתי לפלוגה רוסית. למה? כי המפקד של הפלוגה היהודית רצה שאני אתן לו את האקדח שלי. הוא אמר, אין מספיק נשק, ולכן אתה צעיר, אתה עוד לא יודע לראות באקדח, אז אתה תיתן את האקדח לבחור זה וזה, שהוא כבר בן 20 וכמה, והוא יהיה פרטיזן יותר טוב. וכמובן שאני התנגדתי, והיה שם מנהג בתוך היער, גם בעיירות אחרים אותו הדבר, שקבוצות רוסיות שזעקו לכוח אדם נוסף, היו באים ליהודים והיו עושים איתם מסחר. אנחנו ניתן לך רובה ישן, אתה תתן לנו בחור צעיר. באותו הערב, שבבוקר הוא הרביץ לי, אותו הערב, ולקח מני את האקדח, דרך אגב. באו לשאול והסתכלו, הם היו מסתכלים כמו בשוק עבדים, וראו אותי, שאלו אותי אם אני מוכן ללכת איתם, אמרתי כן, אז הם שולמו עבורי את הכופר של רובה, ואני הלכתי איתם, ומאז הייתי עם הרוסים. במוסקווה התחילו לארגן מפקדה ראשית של הפרטיזנים בכל היערות, לא רק אצלנו. אז המפקדה הזאת במוסקווה הוציאה פקודה לכל הפרטיזנים. זה נקרא מלחמת הרכבות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כל יחידה איפה שהיא נמצאת הייתה, קיבלה הוראות להוריד רכבות באזור שהיא פועלת. קודם כל, זו הייתה הפעולה הכי חשובה. כמה רכבות אתה הצלחת להוריד? בין 11 ל-13 רכבות. מה הייתה הרגשתך כשהצלחת, הנחת חומר נפץ וראית או שמעת את הפיצוץ? מה הרגשת? שמחה אלוהית. שמחה אלוהית. לא פחדת? לא. את יודעת מה? לא, אני לא זוכר. לא שאני גיבור, אני לא גיבור, אבל אתה עסוק כל כך בדברים, זה צריך להיות במקום, זה צריך להיות פה, ואתה, כל המחשבה שלך הולכת על החבלה הזאת. כשבא הצבא האדום ויצאנו מהיער, אז כל הפרטיזנקה התפרקה. אמרו תודה רבה לכל אחד, נתנו אותות הצטיינות, רשמו והלכו תודה. סיפרתם בבית מה שעבר עליכם? הרבה מאוד. אני מילדות. אשתי רק בשנים האחרונות. הבן הגדול הקים פה בארץ ארגון של דור ההמשך. ארגון שהיום מאוד יפה פועל להנצחה ולזיכרון השואה. יש לי העונג והכבוד זרוף רזה. להיות שותף בבניית המדינה. אנחנו פה, ואנחנו בנינו משפחות, וכל אחד יש לו נכדים, ועוד מעט יהיו לנו נינים, ועננים משמונה נכדים, אני מקווה שיהיה שבט, והיטלר לא הצליח. אלו השני אחוז, הם כמו זרע, נכנס לאדמה והצמיח שורשים וכך הלאה.